שלום לכולם, שמי מג'י מייקי ואני צריך את עזרתכם. עכשיו, אני עוד מעט נראה לי כ-15 רשומים ואני החלטתי לעשות ספיישל לכבוד זה ומה יהיה בספיישל זה אתם תחליטו. עכשיו, אני רוצה שתכתבו בתגובות רעיונות לספיישל 15 רשומים, והרעיון שאני מאוד אוהב או הכי אוהב אני אעשה את זה. אז כן, תגיבו בתגובות עכשיו. כן, זהו, אל תשכחו, תגיבו בתגובות ואני מקווה שיהיה לכם יום טוב.